היי. שלום. היי, איזה חמודות. שלום. האמא של הילדה שטסה עכשיו לשם. יומי, מה זה שמחה שהיה בלילה? איזה מתוקות. עוד בא לך קפה? כן, בכיף. יום, בואי. בבקשה. תודה. בכיף. אז מה את עושה? חוץ מלגדל שלושה ילדים בבעל, אני שחקנית. או, מגניב, מגניב. כן. ומה את עושה? אני פסיכולוגית, מומחית לילדים. יש לי דוקטורט בפסיכולוגיה אנתרופולוגית של ילדים עד גיל שש. מרשים. אז אולי אני אתייעץ איתך על כמה דברים. בשמחה. תראי, הכי חשוב באמת זה לתת לילדים רוגע ושלווה. בכל מקום שהם בבית, אווירה חיובית, זה א' ב'. וייבים טובים זה א' ב'. אמא, אפשר רגע? היה! כמה פעמים אמרתי לך לא להפריע לי באמצע שאני מדברת? אמא, סליחה. לכי מפה עכשיו! משהו הילדים האלה, אלה הם טיפת גבולות. איפה היינו? ברוגע ובשלפה? כן. את מקשיבה, זה מעולה. למה זה מעולה? כי זה מה שאנחנו צריכים להראות לילדים, שאנחנו מקשיבים להם, שאנחנו מכילים אותם, שכל דבר שנאמר אנחנו פה בשבילם, שמקשיבים למה שהם אומרים. אמא, אני צריכה לשירותים. איה! מה אני אמרתי לך? את לא מפריעה לי כשאני מדברת! אבל את מי מדברת? אוי ואבוי לך, שלא תעיזי להתחצף אליי. את לא תלכי יותר לחברות, תלכי מפה, עכשיו! בקיצור, כבוד הדדי זה ערך עליון בבית. עוד דבר, חשוב מאוד לשתף את הילדים במשימות הבית, שהם ירגישו שהם תורמים ונתרמים. זה מאוד מאוד חשוב לערך העצמי שלהם. איה! מה את עושה? אני אמרתי לך לפתוח את המקרר, אני הסכמתי לך! תחזירי מיד השלום! זה לא הבית שלך! די, אני לא יכולה יותר, ילדים האלה שיגעו אותי, אין לי סבלנות אליהם יותר. נמאס לי, נמאס לי, אני לא יכולה יותר עם הילדים האלה. אבל מה לגבי כל הרוגע והשלווה דיברת עליהם? עזבי אותי באמא שלה, הכל חרטה, נראה לך שיש לי באמת עצבים ליישם את זה בבית? וכל הפרופסורים האלה, אפילו אין להם ילדים. והילדים שעשו עליהם את המחקרים זה בכלל ילדים בשוודיה. למה את חושבת שלמדתי כל כך הרבה? כדי לא להיות איתם! וואי, מותק, אני באמת מבינה אותך, זה לא קל בכלל. אבל את צודקת, זה צרות של השירים, תזכרי את זה. אנחנו חייבות להיות חזקות בשבילם. חייבות לשדר להם רוגע ושלווה, ולדבר בטונים מכבדים בצורה רגועה ושקטה, זה א' פט. היי מאמי, ראית את הטלפון שלי? יונתן! מה יהיה איתך? אתה לא רואה שדברת עם חברה עכשיו, יחצו בך! דיברנו על זה כבר! נו, מה קורה? אני מקווה שהאוזניים שלכם בסדר אחרי כל הצרחות האלה בסרטון שלנו. גרון שלי קצת כואב מהצרחה שדפקתי לך. נכון. ואני גם מקווה שהשבוע שלכם אחלה. גשום היום, אה? גשום, כן. בא לי סוף שבוע חורפי. איזה גבר כזה קצת מוזר. איזה כיף היה הלייב. היה לנו ביום שלישי לייב איתכם. כן. ודיברנו, לא הספקנו כמובן לקרוא את כל התגובות כי היו מלא אנשים. זה היה הלייב הראשון שלנו, אתם יכולים לראות אותו, זה הסרטון שלנו לפני זה, וזה היה באמת מאתגר, אבל היה ממש כיף, נורא נהננו מאוד, ואנחנו כמובן נעשה עוד הרבה לייבים. כן. טוב חברים, לפני שנמשיך, אנחנו רוצים להגיד לכם שאנחנו חצי שמחים, חצי לא שמחים לגבי מה שקורה בדרום, לפחות הכל נעצר. מצב מאוד קשה, והלב שלנו עם הדרום כמובן. כמובן, וגם עם החיילים שלנו ששומרים עלינו. ואמן שיהיה פה כבר שקט במדינה הזאת. אמן, כן. חברים, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ שלנו ולכתוב לנו בתגובות. ולהפעיל פעמון כמובן, אנחנו קוראים את כל התגובות שלכם והתגובות החמות יופיעו כאן. זה האינסטגרם שלנו. והרישומים החדשים לאינסטגרם הם... מזל טוב! מזל טוב! ועכשיו חברים, הפעמונים! והפעמון היום הולך לדרגונס קראפט! מזל טוב! כל הכבוד אלופים, תמשיכו ככה, אוהבים אתכם, ונתראה בסרטון בשבוע הבא! ביי!